شوال مفاز، أهلا وسهلا. כדאי לחזור קצת לעבר ולהגיד שאני מארח היום רמטכ"ל מדינת ישראל לשעבר, שר הביטחון לשעבר ויושב ראש ועדת החוץ והביטחון היום, ובעתיד יושב ראש תנועת קדימה וראש הממשלה הבא. ידידיי, אני לפני שנתיים התכנסנו אצלי בבית והכרזתי על תמיכה בציפי לבני לראשות מפלגת קדימה. והיום, אחרי ששנתיים עמדנו באתגרים קשים מאוד בקדימה, ואחרי שראינו שהמפלגה צריכה אנשים רציניים יותר וצריכים לעשות ולשנות, אני היום מכריז על העברת התמיכה מציפי לבני לשאול מופז בפריימרס, שיכול להיות בחודש פברואר, איך שדיברו, לא חשוב מתי יהיה, אבל אני האיש של שאול מופז במגזר הערבי והנוצרי. וגם רוצה לברך ידידי ויקירי יוסף עבד, שהוא גם מתמודד ברשימה של קדימה, ומאחל לו הצלחה. אני מכיר אותו שנים, הוא בן בית, מאחל לו הצלחה ושומר אותו בכנסת ה-19, ואני רוצה לראות בכנסת ה-18 את יקירי וידידי אבי דואן כמה שיותר מהר. ואהלן וסהלן חברים. אני מברך את איהאב המארח, ואם איהאב הוא הגיע למצב הזה, אני אומר לכם רבותיי, בזכות אשתו, האישה האידיאלית, משקיעה המון בשביל איהאב, אם זה על המחשב ואם זה שירות לאורחים שלו, היא זה בדם שלה ובטבע שלה. והוא יצא מבית אבא, וחבל שאימא שלו פה. אני אומר לכם, איהאב, אני קורא לו ילד, ואני גאה בזה, אנחנו גדלנו ביחד, הוא גדל אצלנו, אני מרגיש איהאב כמו הילדים שלי. איהאב ואח שלו אליאס, אני מרגיש אותם משפחה אחת ומשפחה חמה. אתם יודעים לקבל את האורח, יודעים, יש דבר חשוב אצל המשפחה הזאת, ובכלל אצל העדה הנוצרית, אני ממש מאוד מספק את העדה הזאת, עדה אמינה, יש נאמנות. ואם איהאב אומר אני איתך, אז אלוהים לא ישנה אותו, הוא איתך. אני מברך את הרמטכ"ל לשעבר, אדון שאול מופז. את שאול מופז אני אהבתי שלפני שגדלתי, ראיתי אותו כל הזמן בצבא, וכולנו רוצים לחכות את האישיות הזאת. אהבנו אותו כבן אדם, כאבנו אותו כלוחם, אהבנו אותו כמפקד, כי אני, הרקע שלי, הרקורד שלי זה ביטחון. אני רוצה לראות אותו גם שיוביל את המדינה הזאת בצורה נכונה. מאחל לו הצלחה. אני מאחל לאביגואן שיהיה תחלופה מהירה בתקופה הזאת, שיהיה גם חבר כנסת. אביגואן, אני הכרתי אותו מזמן, שמעתי עליו, על היכרות ממש חדה, זה שהגעתי לרמת תוסיד ב-2002, ונותנים לי קדימה 18. זה תקשורת של שלי, כי שלי באה מהתקשורת. האנשים שלה רוצים להרים לה את המניות, זה בלי עובדות, בלי בדיקה. וזה לפי דעתי, הכל ישתנה. קדימה, היום במצב של תנופה קדימה, של תנופה להגיע להיות בממשלה. ואם אנחנו העם נתמוך במפלגה הזאת, המפלגה הזאת היא המפלגה הכי טובה במדינת ישראל. טובים לערבים במדינת ישראל. במקום מה שאני אעשה, 10 קומות, שאני אמצא חלקת אדמה שהבן שלי יבנה על החלקה. במקום שאני אשלח את הבן שלי לירדן, שיחזור לי עם 10 דעות. ירדן, עיראק, סוריה, תימן, לא יודע מה. אני רוצה שהילד שלי והילד שלך והילד של כל ערבי שילמד פה, ויצא עם דעה ישראלית וימשיך לשרת במדינת ישראל, רבותיי. ואני מאחל
לנו שנגיע ולקדימה שתעלה לשלטון, ואני אחל לעם שלנו, לעם מדינת ישראל, הצלחה וביטחון. מאוד שמח להיות כאן מרמה, אצל יאב מי שהגיע. תודה לכם על האירוח, ולכל בני המשפחה שהתכנסו ובאו. ראיתי פה את הסבא ואת האבא, את האחים וחברים אשר נוספים. יוסף, דיברת על דברים מאוד חשובים לגבי מה צריכים ערביי ישראל לעשות. אני חושב שהעיקרון של הדו-קיום בעיניי הוא עיקרון מאוד מאוד חשוב, והשוויון הזדמנויות. ואני היום אמרתי בכל ישראל, בקולי, בכל ישראל בערבית, שערביי ישראל חייבים להצביע למפלגות השלטון. על מנת שיהיה פה שוויון הזדמנויות במדינת ישראל. אני חושב שהדרך שמדינת ישראל עשתה ב-63 השנים האחרונות, ביכולת לחיות חיים של דו-קיום, היא דרך ארוכה, אבל עדיין לצערי, אירועים כמו האירוע הקשה, גם הנפשע וגם הנטרף שקרה בטובא זנגריה, מעיד על כך שיש עוד מה לעשות על מנת למנוע אירועים מן הסוג הזה, שהם נגד האמונה היהודית, נגד האמונה הישראלית, וודאי וודאי פוגעים במרקם היחסים העדין והרגיש שקיים. אני באופן אישי דוגל במדיניות של הזדמנות שווה, ואני גם ראיתי וחושב שיש הרבה מה לעשות במדינת ישראל, על כך אני ארחיב בהזדמנות אחרת. אני רוצה היום לאחל הצלחה לכל החברים שנמצאים כאן, ולכם, לבני המשפחה, שהיא משפחה מאוד מכובדת וידועה כאן ברמה ובסביבה, גם על התמיכה, גם על הסיוע, ואנחנו בעזרתכם ובעזרת חברים נוספים שמצטרפים אלינו בימים האלה, נדע להוביל באופן הנכון את מדינת ישראל.